The little princess is mine. תתי, אם אנחנו נוצאות מזה בשלום, אני מפרישה חלה. הלו, לידיז! We come to ask you to shorten the פרק. אנשים צריכים להספיק לראות עוד סדרות בביודי. יש שם כמות למות. לא כולם יש להם את כל הזמן שבמאסר עולם. The last one who tried to rush me. מת, אבא שלו, מת! יד זמן. על מה נראה לך יושבת? רגע, תלציר. באמת? שלאפ! צריך הרבה זמן כדי לראות את כל מה שיש בהוט ויודי. מצטרפים לטריפל של הוט ונהנים ממחיר מטורף. הוט.